בית אחרי בית, פיצוץ והלאה, ואנשים בורחים, את מבינה? מאוד יכול להיות שבבית יש אנשים, לא? אני אומר שלא, נשים וטף. נשים פצועות וגברים, בטח. היו לנו 28 מטענים של חומרי נפץ. מתקרבים לבניין, מניחים את חומר הנפץ, מפעילים אותו ופוצים את הבניין על כל יושביו. בשביל אפריל נכבשה דיר יאסין. לומר לך שאנחנו לא ירינו. איך הם נהרגו בעצם? מה זאת אומרת נהרגו? יושבים בחדר, משפחה, אתה זורק פנימה רימון, אז מה הפלא שהרימון קורע אותם? זה היה דבר נורא. מה אפשר היה לעשות? שומעים אחורה מאחורי גדר. רוצה לשמוע את האמת? עד היום, האף שלי בשמיים, כשהייתי חבר מחתרת, הם ברחו מחיפה, ברחו מיפו, ברחו מכל... הכל בגלל דיר יאסין. דיר יאסין עלינו, הפחד של דיר יאסין. לו היו אז עוד 3-4 דיר יאסינים בארץ ישראל, לא היה נשאר אף ערבי אחד בארץ. ממה את חושבת כל הפליטים האלה במדינות? בלבנון, בירדן, בסוריה. אני פיקדתי על דיר יאסין.